היבט שני הוא חגי הביכורים, ובהחלט אני חושב שמבחינת הביזנס של אלמול, אנחנו במצב שאנחנו מקבלים דעות ראשי פרויקטים שהשקענו בהם, זה קרה השבוע, אבל אני מבין שראי, זה פרויקט הזה, התחלנו לגלגל לשקול הספציפי, כמה פעמים שאנחנו מתחילים לקבל דעות. יש קצת עקב רשות המניות, אבל עדיין לקוחות וגם עם גידול מאוד מאוד משמעותי בהיקף הביזנס, אבל גם עם האחרים, דאקוז, ביזנס מצוינים, כאלה ביזנס עולה קפה, ואני אנסה לעשות את זה לאיזשהו, ואז אני רוצה קיץ, טוב קיץ, למרות שאנחנו נכנסים לקיץ. ויש לנו עוד ביקורים אחד. אני את המיקרופון אלי שאני גם אשמח. אני שומע כל הזמן ואני בקשר עם מושא של אנשים בחברה. צריך מבחינת נושא שתדעו שההנהלה מעריכה מאוד את מה שקורה פה. ההנהלה של החברה ועוד דירקטור. ובייחוד את העבודה, ששם המנכ״ל שלנו עושה ומושך את החברה קדימה, אז אני יכול לאחל לכולם הרבה זמן טוב וכיף, שכשיבוא ליהנות מעבודה, זה אחד הדברים נותן סיפוק לאנשים, חוץ מזה שמקדם את החברה. אז אני מאחל לכולם שנה טובה, ושנה טובה אחרי שבועות, ותמשיכו בהצלחה, ולקחת עבודה ברצינות. תודה רבה.